טקילה. אין עוד משקה גברי כמו טקילה, ואני חוזר שנית. אין עוד משקה גברי כמו טקילה. ואני מכיר אתכם שותי הוויסקי. גם אני ביניכם. אבל טקילה, רף, שחורשת את הגרון ב-40 מעלות חום במקסיקו, לא קל. ועוד לא אמרנו מילה על זפתה. You! Yes, my president. What is your name? Emiliano Zapata. Out of the earth that shook with the cry, Conquistadores, comes Zapata, the Robin Hood of Mexico. מצד שני, יש הרבה טקילות מעודנות וטובות מאוד בגלל שהן מזוקקות פעמיים ועשויות 100% אגווה. אחת מהן הגיעה לארצנו הקטנה והחמה, לא כמו מקסיקו, אבל חמה, ושמה וילה לובוס, או ויה לובוס. אנחנו נקרא לה וילה לובוס. יש לה 4 דרגות איכות שונות. וילה לובוס בלנקו, טקילה לבנה ששהתה 6 חודשים במכלי מתכת. רפוסדו, טקילה שעברה עישון של 11 חודשים בחביות עץ אלון. אנייחו, טקילה שעברה עישון של 21 חודשים בחביות עץ אלון. והווילה לובוס אקסטרה אנייחו היא טקילה איכותית במיוחד, סופר איכותית, שעברה עישון של 48 חודשים בחביות עץ אלון. את כל הטקילות האלה אפשר למצוא בחנויות אלכוהול המובחרות ובדיוטי פרי בבן גוריון. אגב, וילה לובוס זו שמה של נערה מקסיקנית מאוד מאוד צעירה, מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד חייכנית, טוב, זה כבר הסיפור האישי של מיסטר דייל סקלר, הבעלים. איך אומרים לחיים במקסיקנית?